רק לצאת לדייטים זוגיים זה לא באמת אומר שאתם משקיעים בזוגיות שלכם. להשקיע בזוגיות זה גם להשקיע בתוך הרגעים היומיומיים שיש במהלך החיים שלכם כזוג וכמשפחה. זה מתחיל מלספר אחד לשני בסוף יום איך עבר לכם היום, או אפילו לעשות את כל המשימות שיש לכם בתוך הבית ביחד, לצאת לקניות ביחד, לנקות ביחד, ועוד הרבה דברים שהופכים את החיים לכאלו שמרגישים שההתמודדות שלכם היא בעצם משותפת. אם אין את זה, זה בכלל לא משנה לכמה הופעות תצאו, לכמה הצגות תצאו, לכמה ימי חופש תצאו. זה לבד לא בונה את הזוגיות, כי הזוגיות שלנו בנויה מהרגעים היומיומיים. לא, אל תפסיקו לבלות ולעשות את זה ביחד. אבל מה שגורם למרמור זה כל אותם דברים שוחקים שאנחנו עושים בתוך היום-יום שלנו. אז מה אתם הולכים להכין ביחד לאכול בשבת?